אהלן חברים, היום אני אלמד אתכם איך להסתיר תיקיות וקבצים, ככה שנוכל להקשות על אנשים חטטנים כמו משפחה וחברים למצוא את הדברים החשובים לנו והאישיים לנו על המחשב. כמו כן אני אלמד אתכם איך לראות אחר כך את אותם הקבצים והתיקיות שהסתרנו. אז קודם כל איך מסתירים. הולכים לתיקייה שאנחנו רוצים להסתיר, מקשים אני עליה Properties, ופה למטה יש לנו את החלונית Hidden שאפשר לסמן אותה. מסמנים אותה, עושים Apply OK, וכששמנו לב התיקייה נעלמה, היא לא נמחקה, בסך הכל הסתרנו אותה. עכשיו כדי לראות אותה שוב, אנחנו עושים לשונית View, אומרים שאנחנו רוצים לראות Hidden Items, דברים מוסתרים, מסמנים את זה, והנה התיקייה שהסתרנו נמצאת פה. בשביל להסתיר אותה שוב, כעת אנחנו יכולים להסיר את ה-V ולהוסיף מתי שבא לנו. כדי להחזיר אותה ממצב מוסתר, אנחנו מקישים עליה שוב מקש ימני Properties ומסירים מפה את ה-V. כעת זאת תיקייה לכל דבר. אפשר לעשות את זה גם על קבצים יחידים, כמו תמונות, ואני מקווה שעזרתי לכם. שיהיה לכם המשך יום טוב.